היום אני רוצה לדבר על מי אני, מה אני מחפש בחיים האלה. אנשים שואלים אותי, מה אני צריכה לעשות בחיים? מה הייעוד שלי? והם לא מוצאים. אז אני רוצה לצאת שלוש שיטות, איך למצוא מה הייעוד שלי בחיים, מה אני באמת אוהב לעשות, ומה כדאי לי להתעסק בחיים כדי להיות באמת מאושר ומרוצה במה שאני מתעסק. אז שלוש שיטות לדבר הזה. שיטה ראשונה, שאל את עצמך, מה מרגש אותך? מה עושה לך אור ברווז? איפה אתה מרגיש שאתה נחוץ, שאתה משמעותי, שהולך בטבעיות, שאתה בזרימה? מתי המקומות האלה? בלי שיפוטיות, בלי שאלה איך אני אגשים, איך אני אעשה מזה משהו. רק תבחון, מתי אתה בשיא שלך? זאת שאלה ראשונה. שאלה שנייה שהייתי שואל זה, מה אם הייתי מעיז לעשות, היה גורם לי הרגשה מאוד טובה לגבי עצמי וסיפוק עצום? מה אם הייתי מעז לעשות? איזה שלושה דברים שהייתי מעז לעשות היה גורם מסיפוק עצום? ואז אתה רואה מה באמת אתה רוצה לעשות. ואולי שם תמון הסוד של היצירתיות שלך, של המתנה שלך העולם. ושאלה שלישית, אם הרופא אומר לי שנתנה לי שנה לחיות בלבד, ואני אצליח בכל מה שאני אנסה לעשות, בכל דבר שאני אנסה לעשות אני אצליח, מה אני בוחר לעשות? אז אל תגידו, לטייל מסביב לעולם עם אהובי, את יכולה להיות ריאנה, אתה יכול להיות ג'יימס לברון בכדורסל, אז אתה בוחר לטייל ולראות מקדשים. אז תחשבו, אם היית מצליח בהכל, מה היית מעז לעשות היום? מה היית בוחר לעשות? נותרה לך שנה לחיות, מה היית בוחר לעשות? ובתוך שלושת השאלות האלה, מתחבא הייעוד שלך. אז, מה מרגש אותי? מה עושה לי אור ברווז? שאלה שנייה היא, מה? אם הייתי מעז לעשות, היה עושה לי סיפוק עצום ותחושה טובה לגבי עצמי. ושאלה שלישית, היא נותרה לי שנה לחיות ואני אצליח בכל מה שאני אעשה, על מה אני הולך? מה אני מנסה לעשות? שמה ימצאו התמונות. ואז פתחו את החלום שלכם, תחשבו עליו, בלי להרבב את ההגשמה, איך אני אעשה את זה, איך אני אגשים, עזבו את איך אני אגשים, רק תנו לי את זה לשר הסופן. תחשבו על החלום גדול, רחב, ותנו לו להיות, והעולם יעזור לכם להגשים אותו. זה יום מקסימום.